10 מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים 10 מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו, ומים נקיים המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות, ברחובות. ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות. ועדיין פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד, ברד כבד מאוד במצרים ירד, ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובאה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק, בעץ ובעשב, השדה, את הכל אכלה הרבה. ופרעה לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך. נטה משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים. חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעה לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות. ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעה מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעה והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל שלחו.